כך נראה קרב על זהות של שכונה בברלין. אזור לישטנברג במזרח העיר נחשב כבר שנים למאוז נאו-נאצי. אמיל גילילוב, ישראלי ממגדל העמק, חי כאן כבר יותר מ-30 שנה, אבל בסוף השבוע נאו-נאצים החליטו לשרוף את הבר שבבעלותו עד היסוד. אתמול הוא הכניס אותנו לעסק שהיה לו לבית. אני מבקש לא לבעל, ומאוד חשוב לא לנשום עמוק, כי זה מאוד מסוכן. וואו, איזה ריח. הכל מפויח. כן, תסתכלי על הקירות, הכל פשוט מאוד נמס מרוב החום. יש לי מזל, שזה פה לא יתפוצץ. הקירות בבר של אמיל, שנקרא בשם האירוני כל כך, מחר הכל יהיה בסדר, התקלפו לחלוטין. התקרה השחירה לגמרי על הרצפה המפוחמת, רסיסי זכוכית ושאריות רהיטים שנמסו. זה מכה מאוד גדולה, ש... בוא נגיד ככה, אני עוד לא. האנשים יכלו להרק פה. יכלו להרק פה רק בגלל היהודי. את הבר הזה פתח אמי לפני 8 שנים. הנאו-נאצים בשכונה לא אהבו את זה כבר אז. בהתחלה של התקופה הגיעו אליי הנאצים לכאן ושאלו למה אני בכלל פה נמצא, ואיך זה ייתכן שיהודים חזרו ללישטנברג. הם מצאו פה שלטים שלא לקנות אצל יהודים לחמניות. והייתי מקבל טלפונים. אנחנו נשרוף לך את העסק, אנחנו נשבור אותך, יהודים החוצה. 5 פעמים פרצו לי את המקום. כשהאיומים הפכו מוחשיים יותר, אמיל התחיל להגיש תלונות במשטרה. אך זו לא עשתה דבר. היו עשו תלונה, אחרי איזה חודש וחצי אני מקבל תשובה. אנחנו מצטערים, לא אכלנו לתאר את זה. אנחנו מצטערים. אבל תוך כדי הצילומים, משהו קורה בחוץ. משהו שמעורר באמיל תקווה. שעות אחדות בלבד אחרי היוודע המקרה כאן בתקשורת הגרמנית, התארגנה לה הפגנת תמיכה ענקית. הגיעו לכאן מאות אנשים, נשים, גברים, מבוגרים וילדים קטנים. אנחנו יכולים ממש לראות שמדובר כאן על מלחמה על השכונה הזאת. ואנשים כאן אומרים, הנאו-נאצים לא ינצחו. Warum war es Ihnen wichtig, hierher zu kommen? Ja, nur aus Gründen weil des jüdischen Mitbürgers hier. Ne? Mich betrifft das. Ich habe noch die letzten Züge vom Krieg mitbekommen. Also für mich ist es ganz furchtbar, dass es schon wieder so weit ist. Weil das kann man sehen, dass es immer mehr wird. So ist mein Empfinden. Insofern freue ich mich sehr, dass heute so viele Leute hier sind. Ich habe es nicht gedacht und finde es schön. Such das auf jüdische Kneipen. Sind wir regisch oder dass so viele Menschen bei ihm? Mehr und. זה עבודה של שנים. זה אני מראה שאני הצלחתי. להצליח להם להראות שאנחנו היהודים עם. אמנם על הדלת האחורית בבר שלו הנאו-נאצים חרטו סימנים, אך גם אלה הוא אומר, לא יעצרו אותו. אני עושה פה שיפוץ, אנטוניה, ואני מרים את המקום פי 3 למעלה, ומראה לכל הנאצים שגרים פה, שאני עוד פה. הם לא יצליחו לעשות מה שהם עשו פעם. אנחנו לא בוחרים לשום מקום, אנחנו נשארים. אנטוניה ימין, ברלין.